בשיעור הזה אני הולך להציג בפניכם את המרכיב השני בנוסחת הקש, את הגישה הנפשית הנכונה, האטיטיוד. הגישה הנכונה המאפשרת הצלחה במכירות לאורך זמן. כשיש קיר צריך לבנות חלון. אם אין קיר לא צריך חלון. אם היו מבקשים ממני לתמצת במשפט אחד מהי הגישה הנפשית הנכונה, הייתי אומר לכם שמה שקובע זה איך שאתה מסתכל על עצמך. מה דעתכם? הגישה של האדם בהקשר לסיכוייו להיות מוכר מצטיין בא לידי ביטוי בשבעה מישורים. מישור מספר 1 זה הדימוי העצמי שלו. השקפת עולמו, הערכים, העמדות והגישות שלו לעצמו. איך הוא מופיע בפני אנשים? האם הוא מבטא ביטחון עצמי, אמונה בעצמו? האם הוא מקרין אמינות וכדומה? המישור השני, מה מניע אותו? מה המוטיבציה שלו? מה תשוקותיו? מה גורם לו להשקיע ולהתאמץ? מסתבר שלאנשי מכירות מצטיינים יש גורמי הנאה מאוד מיוחדים, עליהם אני אדבר בהמשך. המישור השלישי זה מישור ההתמדה, ההתלהבות, תחושת האחריות והמעורבות. אנשי מכירות מצטיינים חשים תחושת אחריות לגבי התוצאות. הם נלהבים, יש להם כושר התמדה ומעורבות גבוהה במה שהם עושים. המישור הרביעי זה איך הכישלון משפיע על התנהגותו והתנהלותו של איש המכירות. העיסוק במכירות לאורך זמן מציב בפני אנשי מכירות אתגר גדול מאוד. אנחנו לא יכולים למכור לכל אחד שאנחנו פוגשים. אנחנו נתקלים תדיר בסירובים, בדחיות, בלקוחות קשים. השאלה היא איך אנחנו מגיבים לזה, איך איש המכירות מגיב לכישלון. ומסתבר שוב שאנשי מכירות מצטיינים, יש להם יכולות מיוחדות בתחום הזה. המרכיב החמישי בגישה הנפשית הנכונה הוא מרכיב הצבת יעדים וחתירה מתמדת להשגתם. מסתבר שאנשי מכירות מצטיינים יודעים להציב לעצמם יעדים קצרי טווח וארוכי טווח וחותרים בהתמדה למימושם. מרכיב מספר 6 זו היחס לזולת, היחס לבני אדם בכלל ולקונים וללקוחות בפרט. שוב, לאנשי מכירות מצטיינים יש גישה מאוד מיוחדת לאנשים, על כך כמובן בהמשך. במרכיב השביעי והאחרון, כיצד הוא יוצר תקשורת בין אישית, כיצד הוא משפיע על אחרים. אלה היו 7 הגורמים או המישורים שמשפיעים על הצלחתם של אנשי מכירות. עכשיו נעבור לחלק השני של השיעור מספר 2.